אחד היעדים שמומלצים לקיץ עם ילדים כדי לצאת משגרת החיים שלהם בארץ זאת סלובקיה. תוכלו למצוא מגוון מסלולי טיולים בנחלים, בערים, עם מזג אוויר נוח, לא כמו בקיץ אצלנו, עם מלא מקורות מים, מקומות עצירה ביערות מוצלים, לחוות את השקט של סלובקיה. יעד נוסף מומלץ מאוד בקיץ הישראלי זה קפריסין. יש לנו את העיינה פעם מדהימה, את פאפוס. מגוון פעילויות לילדים כמו פארקי מים, חופים מדהימים שיכולים גם לטייל וגם להיכנס לחוף, להתרענן, לקחת יום טיול בערים, שם מגוון של מפלים מרעננים. אם אתם רוצים לברוח מהחום הישראלי, אפשר לנסוע לאוסטריה, לשוויץ, לצפון גרמניה, שם מזג אוויר הרבה יותר נוח, שם תוכלו לתצפת בנופים מדהימים ולראות שלג. יעד כמו מונטנגרו למשל יכולים לעבור בין מקום חם יותר כמו בחוף הים למקום קר יותר כמו בערים, ככה תוכלו ליהנות ממגוון מזג אוויר באותה חופשה.